רדיו קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. מישהי. מסקוטלנד. לא, היא דווקא מקנדה. אוקיי. רכבה על סוס, ואחרי ש... על סוס? על סוס. לא על חמור? לא, על סוס. סוס, על סוס. אה, לא, זה היה מוחמד. כן. היא רכבה על סוס, והסוס פשוט עשה... ככה? איך? ככה? מה זה, שחד קרן? מה זה הסוס הזה? הוא סוס רציני. קיצור, הוא הפיל אותה. סוס רציני. הוא הפיל אותה, והיא כנראה חטפה מכה בראש, שבץ, ופתאום... מה שבץ? מה שבץ? חטפה מכה בראש. חטפה מכה בראש, ו... שמת לב שהיא מתקנת אותך? כן, שמת לב. למדה ללכת, היא התחילה לרוץ, הילדה, ראית? זה לרוץ. בקיצור, היא חטפה מכה בראש, ואחרי שהיא קמה מהזעזוע המוח, פתאום נהיה לה מבטא סקוטי. מה אתה אומר? עכשיו, זה משהו מטורף. כי לי, בדיוק אתמול, כן, או, קרה בדיוק אותו דבר. כן, כי בדרך כלל קוראים לך הדברים ה... לא, באמת, אני רכבתי לתומי פה בצומת תפוח, רכבתי לי על חמור, הוא עשה גם כן, ככה. חמור קרן, כן. אני נפלתי והתחלתי לדבר בערבית. אה, במבטא ערבי. יש לי, או, קסים. רגע, תגיד לי חומוס צ'יפ סלט שנייה. חומוס צ'יפ סלט. וואלה, בסדר, וואלה, באמת. אבל אמר לך מאתמול. אבל אמר, כן, אמר. זה בא אליי בהתקפים. נגיד, פתאום אני יכול... תעשה שוב. או, קסים. האמת שזה נשמע כאילו אתה מקבל... מכות. זה כמו תורץ. כן, אז זה משהו די מוזר, ואומרים שהיא אחת מש... תפסיק לצחוק, אתה מפריע למאזינים לשמוע את הפאנצ'ים הבאים. זאת תכנית רצינית, אנחנו מבקשים אותך לסדר. באמת, תוציאו אותה באולפן. אנחנו נוציא אותך. זה לא היה כזה מוריד אותך. זה לא היה כזה מצחיק. אתה לא צריך להגזים. צוחקים, טיפה וזה ש... אתה יודע, אומרים שהיא רק אחת מ-60 האנשים בעולם שיש להם את זה. הלוואי והיו בעולם רק 60 טמבלים. אבל אני כבר רואה שיש 2, כן? אנחנו חלק מה... בסדר, מחפשים 58. כנראה שאין 60, אתם חלק מכל המיליונים, זה בסדר. אני יודע שיש עוד אחד אצלנו בהפקה שהוא גם כן, אז מחפשים עכשיו 57. מי זה? סננס. סננס כפרה שלנו. זה סננס, אני ואותם? עכשיו אנחנו מחפשים את החמישים תחשוב על זה, אבל התופעה הזאת, התופעה הזאת זה דווקא סבבה, כאילו אם אני טס עכשיו נגיד לגרמניה. אוקיי. ואני, אתה יודע, לא מדבר ספץ גרמנית. נכון. בא, נוגח בקיר. קבל שבת. או משהו כזה. אופה, יש לי מבטא גרמני. צד שלי, אבל איזה מבטא אתה... כן, אתה לא בטוח. איך אתה יודע איזה מבטא אצלך, כאילו. זהו, אתה יכול לנגוח בקיר, פתאום יצא לך מבטא אנגלי. בגרמניה, מה עשית בזה? אז תיגח שוב, עד שיצא לך נכון. נראה מי ינצח, אתה או הקיר. רדיו קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת.